כמו בכל דבר שבקדושה, יש הבדל אם אדם מקיים את המצווה כמצוות אנשים מלומדה, או מתוך יראת השם, מתוך כפייה, מתוך הרגשה שאין לו ברירה, שזה גם חשוב, אבל זה בוודאי אחרת לגמרי אם אדם מקיים מצווה מתוך שמחה, מתוך אהבה, מתוך רצון. אז כמו בכל דבר, בוודאי ובוודאי בעניין של שמירת עיניים. שמירת עיניים, איך שאדם מקיים את זה, זה יהיה בסדר, זה טוב, הוא תופס מצווה. אבל זה אחרת לגמרי כשאדם שומר על העיניים מתוך שמחה גדולה, מתוך אהבה גדולה, שהוא מבין והוא מאמין שבכל פעם ופעם שהוא שומר על העיניים הוא עושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. כל פעם ופעם שסוגר את העיניים מדבר לא טוב, זה טובת הנשמה שלו, זה גורם לנשמה שלו להתקרב יותר לבורא העולם. אבל אתה לא עושה את זה, אין ברירה, מה לעשות, יש דברים יפים בעולם, ואני מפסיד, אני מסכן. לא, כן, בסדר, אם הוא שומר עיניים ככה זה בסדר, זה גם טוב, כי הוא חטף שמירת עיניים. אבל כשהוא שומר על העיניים מתוך מחשבה, אני זכיתי, אני זוכה, אני עכשיו עושה נחת רוח לבוירי כל אילומים, יש לי ניסיון להסתכל על משהו לא טוב, ואני סוגר את העיניים. בואי נשאלו אילום, הנה אני עושה את זה כי אתה ציווית אותי ואני שמח. אני עושה את זה בתוך שמחה גדולה שעכשיו אני זוכה לקיים מצוות עשה דאורייתא של שמירת העיניים ואני לא פוגם בהם. זה זכות אחרת לגמרי. זה משהו שמשפיע, הכוחות של השמירת העיניים הזאת, הסגולות של השמירת העיניים הזאת, המעלות של השמירת העיניים הזאת, זה אחרת לגמרי. לכן כל פעם כשמדברים על שמירת עיניים, כדאי לזכור, תשמור על העיניים מתוך שמחה גדולה.